אז שוב נעשה מדיטציה אנליטית על נושא שאני לא שם דיבה עליו. זה הנושא של המוות. אנחנו נעבור על המדיטציה של 9 נקודות לגבי המוות. אז נתחיל שוב בזה שנתמקם. שבאמת הדבר החשוב ביותר בתנוחה למדיטציה זה שהגב זקוף. הנקודות האחרות של התנוחה בעצם תומכות בזה שיהיה לנו יותר קל להישאר עם גב זקוף. אז נשים לב לתנוחה של הרגליים והגב. איך הם בעצם יוצרים בסיס שעוזר לקרקע, לייצב את הגוף ולאפשר לגב להישאר זקוף, לשאוף כלפי מעלה. נוודא שבאמת הגב זקוף, אבל נמנוח, שאין בו שום קיבוץ, מתח בשום מקום. נגלגל את הכתפיים אחורה, זאת אומרת שנרים אותם לעבר האוזניים, ואז נגלגל אותם אחורה ונרחיק אותם שוב מהאוזניים, שזו תנועה שגם תומכת בזה שהגב זקוף. הנחת העמוד של הזרועות על הירכיים, הנחה של כף יד ימין בתוך כף יד שמאל, מהגדלים מגיעים כלפי מעלה, גם זה תומך בזה שיהיה לנו קל יותר לשמור על גב זקוף. הרכנה של הסנטר לעבר בטח הזה עוזר להעריך את עמוד השדרה, האזור של העורף. גם זה תומך בגב הזקוף. אז כשאנחנו מעבירים את תשומת הלב לפנים, אז כמו שהנזירה לא סלמה, זה עוזר לנו להכין גם את התודעה, זה שהפנים רפויות לגמרי, הלסת לא נעולה. השון צמודה לחך העליון, השפתיים, רפויות. העיניים עצומות לגמרי, או כמעט לגמרי. אין שום מתח בשום מקום בפנים, וגם לא נינוחות. ונרגיש את הגוף שוב כמכלול, כיחידה אחת שיושבת ישיבה נינוחה ויציבה. נתחבר שוב לכוונה שלנו, להרחבה של הכוונה. איך מדיטציה בתשע נקודות לגבי המוות יכולה לעזור לי ולאחרים? למה אני רוצה לעשות את המדיטציה הזו?
וברור לי למה אני רוצה לעשות את המדיטציה הזו, איך היא יכולה להועיל לי ולאחרים. להעביר את תשומת הלב לנשימה לכמה רגעים, לייצב את התודעה לפני שנעבור למדיטציה המדיטית. הרהו בכך שאנחנו ואחרים בני תמותה יכול להבהיר את סדרי העדיפויות שיש לנו בחיים, את מה שנותן לחיים שלנו את המשמעות ואת הערך שלהם. נחשוב על החיים שלנו בהקשרים הבאים. הנקודה הראשונה היא שהמוות ודאי ובלתי נמנע. אי אפשר להתחמק מהמוות. נחשוב על כך ששום דבר לא יכול למנוע את זה שבסופו של דבר נמות. כל מי שנולד חייב למות, בלי קשר למי אנחנו. אפשר לחשוב על דמויות מפורסמות מההיסטוריה. כל דמות שנחשוב עליה מההיסטוריה, נבדוק ונראה שהם כולם מתו. האנשים הכי משפיעים, הכי עשירים, הכי הרבה כוח, אלה שהמציאו את הדברים,
החשובים ביותר, או גילו אותם, הם כולם מתו. אפשר לחשוב על אנשים שגדלנו אותם, כמה מהם עדיין בחיים, כמה מהם מתו, כמה מההורים שלהם מתו. אז נחשוב על כך שאנחנו וכל מי שאנחנו מכירות נמות מתישהו. בנוסף, אין אפשרות להעריך את תוחלת החיים שלנו כשהגיע רגע המוות. בכל רגע אנחנו מתקרבים אל המוות. אנחנו לא יכולים לעצור את השעון או להתחמק מהמוות. והנקודה השלישית בהקשר של המוות הוא ודאי ובלתי נמנע, זה שאנחנו נמות גם אם לא היה לנו זמן לאמן את התודעה. גם אם חשבנו שאנחנו נאמן את התודעה כשנצא לשעת שבתון, כשנפרוש, כשהילדים יגדלו, כשיהיה לנו מספיק כסף, כשנעבור דירה, כשנהיה בזוגיות, כשנצא מזוגיות. כשיהיה שלום, כשיטפלו במשבר האקלים,
לנסוע ללמוד עם המורה הנכון במקום אחר. אנחנו נמות גם אם לא היה לנו את הזמן לאמן את התודעה. ואנחנו מערערות לנקודה הזו שהמוות ודאי ובלתי נמנע ושאי אפשר להתחמק ממנו. המסקנה המתבקשת היא שכדאי שנאמן את התודעה עכשיו, כל עוד אנחנו בחיים. ההקשר הבא, עליו אנחנו חושבים על המוות, זה שמועד המוות לא ידוע. אין לנו מושג מתי נמות. בעולם שלנו אין ודאות לגבי תוחלת חיים. אנשים מתים בכל מיני גילאים. גברים מתים ברחם. תינוקות מתים, ילדים מתים, נערים ונערות, נשים שנות ה-20 מתים, הם אלה בשנות ה-30 לחיים, אלה בשנות ה-40 וה-50, ה-60 ו-70, גם כאלה שבני 80 ו-90 ו-100, אבל אין שום הבטחה לכך שנחיה חיים ארוכים.
אני חושב על אנשים שאנחנו מכירים שמתו. מכמה הם היו ומה הם עשו בזמן שהם מתו. האם הם חשבו שהם ימותו באותו היום? בהקשר הזה אפשר לחשוב גם על זה שיש יותר סיכוי למות מאשר לחיות. דרוש מאמץ מאוד גדול כדי להישאר בחיים, ומאז מאוד מאמץ דרוש כדי למות. אנחנו מגנים על הגוף באמצעות תזונה, בביגוד, במחסה. הדברים האלה דורשים הרבה מאוד אנרגיה. לעומת זאת, כמעט ולא נדרש מאמץ בכלל כדי למות. הגוף שלנו מאוד שברירי. דברים קטנים כמו וירוסים, בקטריות, פיסות מתכת, יכולים להזיק לו, לגרום לו למות. כשאנחנו מערערות בנקודה הזו לגבי כך שמועד המוות לא ידוע, המסקנה המתבקשת היא שכיוון שאנחנו לא יודעות מתי נמות, כדאי שנתחיל לאמן את התודעה שלנו עכשיו.
הנקודה הבאה במדיטציה הזו גורמת לנו לחשוב על מה יעזור לנו בשעת המוות. רכוש אינו יכול להועיל לנו בשעת המוות. לא משנה כמה רכוש יש לנו ואיזה רכוש יש לנו, הדברים הגשמיים שלנו לא יכולים לבוא איתנו אחרי המוות, הם לא יכולים למנוע מאיתנו למות. אנחנו מבלים את חיינו בעבודה קשה כדי לצבור דברים, להגן עליהם. בשעת המוות, הקרמה שיצרנו כדי לעשות את הדברים האלה עוברת איתנו הלאה, בעוד הכסף והרכוש נשארים מאחור. גם חברים וקרובי משפחה לא יועילו לנו בשעת המוות. הם לא יכולים למנוע את זה שנצטרך למות. והם נשארים כאן בעוד אנחנו עוברות הלאה לחיים הבאים. לעומת זאת, העקבות הקרמטיות שיצרנו בפעולות שלנו במערכות היחסים עם האנשים האלה, הם כן באים איתנו לחיים.